Beersheva, and then to Yerucham. הולכים למדבר, סלי. בואי פה מדבר. Going to the desert. Because my husband asking me, where are you going? I don't know. Very far. מלכות. היינו... המסגן בסדר דפנה. לא, אמא חם לך שמה? עכשיו אנחנו אימא במנהרות, את רואה את המנהרות האלה? אימא, את רואה איפה אנחנו? אני יודעת. קרמל, תנא. זה מפרץ חיפה. לא, עברנו את חיפה. מה? עברנו את חיפה. זה המנהרות של כביש 6. איפה זה? כל זה המנהרה הזאת, זה הרבה הרבה סינים. דק דק דק. תראי איזה מנהרה ארוכה, דרך... לא, לא זה כרמיאל דפנה? לא, אנחנו כבר אחרי, אנחנו נוסעים דרום. כרמיאל זה מזרח, זה איסט, now we're going west. כרמיאל, אני... סאוט, סליחה. כן, ותראי עכשיו את המנהרה הזאת, זה מנהרה מאוד ארוכה ויש עוד ועוד. הם פשוט עשו כביש, הוא חוצה את כל ישראל. ישר, והוא עובר דרך ההרים ממש, חוצים דרך, בתוך ההר חצבו את המנהרות. תראי איזה יופי. רואה? במקום לנסוע ככה ולמעלה וזה. עכשיו אנחנו עברנו את יוקנעם, אמא. עברנו את יוקנעם, כן. דרך ההר. ראית? פעם את זוכרת, היית צריך לנסוע ככה מהצד. עברנו. הר הכרמל. יפי שם למעלה. כן. דרך יפה. You need to pay. This is private road. Yeah. Not this part specifically, not, but all the people. I forgot to bring my holding.
These people, no permanent address. They don't want to build a house. They electricity, so they take everything free. Okay, when we going to the Ilat there. Kvish 40. No, stop, lift. Hey, no, יש פה אחלה מקומות דווקא. It's you here. No, you see, Beersheva is very nice and big and a good city. And but less walking places. Akko gerini. Then the Dimona. There's no shilana. But if you look good, you see a lot of goats, a lot of goats and cows, and also deers, not deers, can deer, come deer, maybe free. אבל יפה, יפה. תראי, אין כלום, ערים, חול, רגוע. אז בין אדם מייפה, שמש עליו יום ולא. אבל... It's my first time! כן? Jordan is here, and Jordan. Jordan is here, and.
ירדן, ממש קרוב, ומצרים 200 קילומטר. ירדן? Jordan is very close, very close. It's the Dead Sea. It's Sea, Jordan. The Dead Sea is here, like one... Also in Jordan they have a Dead Sea, can? Can, can. Because sometimes I saw it on the post, one of my friends, they said, can here in the Dead Sea. Dead Sea and the Red Sea also we share. The Red Sea in Eilat. There we share Jordan and Egypt and Israel, the Red Sea. לחפש את הבית, אני זוכרת אותו. אני אראה לך את הבית. לא, אני זוכרת את הכיוון. תיכנס לעיר ישר. הסיבוב הזה הוא חדש. הכל פה חדש, כן. אני זוכרת. עכשיו, ראש העיר של העיר הזאת זה הנכדה. הנה הבתים הישנים, הצהובים, ועוד מעט צריך לפנות ימינה. זה או כאן ימינה או בבא, אני חושבת בבא. כן, בבא ימינה, כן. כניסה אחרת. נכון, הנה המקולת הזאת, ועכשיו ימינה. הנה.